דקה והסתירה. יש מצב שכלום לא חשוב, שישרף העולם, רק שהלב לא עצוב, ותזייפי לכולם, גם ככה הכל מכתוב, ותעשי את זה שוב ושוב ושוב. לא נוגעת בבשר, פחמימות וכל השאר, אני משקרת? לא, אני משקרת? לא, עשיתי מורבט עם טראמפ, יש תיעוד כנס לדם, פנים משקרת? לא, אני משקרת? לא, נמוכת קומה מלאת תורמה, אתה מחרטט אני לא קונה, אתה בת האש אני מדורה, לא שמה קש ולא אגורה.